ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. מהשם עלינו ברחמיו ירביח. הערב יהיה לעילוי נשמת כרמלה, בת שלום וסעדה, סעדה בת יחיה מנחם, שולמית בת חסן, אמנון בן שלמה מדעי, מאור גוזי בן משה, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. בלחש אמן. רפואה שלמה לאהרון בן שלמה, בדליה, אלי ותמר בני שלום וסעדה, אמן. היום אנחנו נלמד על מצווה חשובה מאוד, שהיא המכשרת לגאולה, מחיית זכר עמלק. ונזהה אולי גם בדורנו למי זה מכוון. כדי להבין את שורש עמלק, צריך לראות ולחקור מה מוצאו, מניין בא, מי היו אבותיו. הבן הבכור של עשיו, אליפז, הוליד 6 בנים. הקטן בהם עמלק. עמלק נכד של עשיו. למי שלא יודע, עשיו זה המלכות האחרונה עכשיו ששולטת בעולם, מלכות אדום. אדום זה ביידן, אירופה, כל אלה מלכות אדום. אלה משורשו של עשיו. ובידוע ההלכה היא, עשיו שונא ליעקב. אתם זוכרים את ה-don't? don't? זה היה מכוון אלינו, לא להם. כי היום מתברר, טראמפ גילה עם אילון מאסק, שממשל ביידן העביר $100 מיליון לעזה בזמן המלחמה. לחמש אותם, ה-USAID, וחייב אותנו לתת להם הומניטרי, כדי לחמש אותם. הוא ידע שזה מגיע על ידי החמאס, והם משתלטים, והם מוכרים את זה ביוקר רב, לציבור העזתי האומלל כאילו. זה עשיו. עשיו נקרא ממלכת החזיר, מראה טלפיים כשר, מפריס פרסה, אבל לא מעלה גרה. אז כלפי חוץ הוא ידיד, אבל בפנים אויב ושונא. זה בפרט ניכר עם הדמוקרטים והפרוגרס והווק ב-United States of America. נגיע הלאה. מי הייתה אימא של עמלק? האימא של עמלק הייתה תמנע. רש"י אומר על הפסוק, ותמנע הייתה פילגש. באה התורה להודיע גדולתו של אברהם, כמה היו תאבים כל העולם להידבק בזרעו. וכך מפורש במסכת סנהדרין צדיק ט' ובמדרש. תמנע הייתה בת אלופים של שעיר. בהמשך נאמר, ואחות לוטן תמנע. וגם לוטן וגם תמנע
בעצמם היו אלופים. אלוף לוטן, אלוף תמנע. בא תמנע להתגייר אצל אברהם, רוצה לדבק בגדול הדור. אברהם, יצחק ויעקב לא קיבלו אותה, לא הסכימו לגייר אותה ולצרף אותה לעם ישראל. מה עשתה? הלכה והייתה פילגש לאליפז בן עשיו להישאר במשפחה. עשיו הבן של יצחק. אז אם היא לא יכולה להצטרף לאבות הקדושים, אז לפחות לאליפז הבן של עשיו. אמרה מוטב אהיה שפחה בבית הזה ולא מלכה בבית אחר, כי בכל אופן אם היא יוחסת אז היו יכולים לקחת אותה בתים חשובים. וממנה יצא עמלק. מקשה רש"י, הכיצד נאמר שתמנע הייתה ביתו של שעיר? בדברי הימים כתוב שהיא הייתה ביתו של אליפז. איך היא יכולה להיות בת של שניים? היום זה לא בעיה, נכון? לפי הדמוקרטים, אז אתה יכול היום שני גברים להיות אבא ואימא. עד שבא טראמפ והחליט שיש רק זכר ונקבה. עד עכשיו היה כמה מגדרים שאתם רוצים. בכל אופן כתוב, מצד אחד שהיא הבת של שעיר, מצד שני כתוב שהיא הבת של אליפז. מסביר רש"י, אליפז בא בזנות על אשתו של שעיר, ויצאה תמנע מביניהם. כך הייתה תמנע ביתו של אליפז ואחותו של לוטן. ואם כן תמנע הייתה ממזרת, וכשגדלה נעשתה פילגשו של אליפז שהוא אבא שלה. וואי וואי וואי, ממזרת, בת ממזרת. התימנים אומרים ממזרתו. ממנה משיא הטומאה, ממזרת שנישאה לאבא שלה, מפה יצא עמלק, שיא הטומאה. הגמרא בסנהדרין אומרת, עמלק ציער את עם ישראל, בזאת כיוון שהיה ראוי לגייר אותה ולא לדחוק אותה. וכיוון שהאבות הקדושים ריחקו אותה, יצא כל הרע הזה עמלק. אם היו מקרבים אותה, לא היה עמלק. זאת אומרת, הייתה פה מכשלה מחושבת, כי הם הבינו שזה שורש של טומאה, להכניס אותה לקהל ישראל, אבל הייתה קפדה מן השמיים, למה ריחקו אותה. אברהם אבינו קרב את כל העולם, פתח אוהלים בכל מקום, האכיל, השקע, הלין, ליווה, עשה הכל. גם מי שנדמו לו ערביים, עובדי עבודה זרה, שרת אותם, רץ לפניהם כשהוא חולה, בן 100, אחרי ניתוח. מה קרה פה? אנשים שעובדים עבודה זרה, זה אנשים שניתן להחזיר אותם בתשובה. כי זה פגם באמונה. באמונה אפשר לסובב את הבן אדם לכיוון הישר. אבל אם השורש הוא טומאה, זה לתקן, זה בעיה קשה.
אתם רואים שלתקן מידה אחת, נגיד סבלנות. אדם שאין לו סבלנות, דבר איתו סבלנות, תגיד לו דרשות, הרצאות, תביא לו הוכחות, תביא לו רופא, שיגיד לו כמה זה מזיק לו והכל. קשה מאוד תקן. תלמד אותו מידה מנוחת הנפש. בוא אני ארגיל אותך להיות במנוחת הנפש, שלא ישפיע עליך שום דבר. כל מה שיקרה בעולם ולך, לא יוציא אותך משלוות הנפש. כמה אנשים יכולים לעבוד על זה? קשה לשנות מידה. ואם היא כזאת ממזרתה, בת ממזרת, וואי וואי וואי, זה שיא הטומאה. אבל מכל מקום עמלק יצא משם. על פי זה מבאר הראם, רבי אליהו מזרחי זכר צדיק ברכה, כל הייחוס של המשפחות שנזכרים בפרשת וישלח של אלופי עשיו, זה בשביל לפרסם את קלונם, לומר שכולם ממזרים הם. וזה מלבד מה שפרש רש"י, שבה כתוב להודיע את גדולתו של אברהם אבינו, עד כמה היו תאבים להידבק בזרעו. אני לא צריך לפרסם לכם, אולי אתם יודעים מה קורה בהוליווד או במקומות כאלה, מה הם עושים עם ילדים, ומעבירים מסעיות עם ילדים חטופים בכל העולם. עכשיו התפרסם שאסד ואשתו מכרו ילדים לכל מיני עינוגים כאלה ואחרים ולמכירת איברים מילדים. אסד ואשתו. זה לא, הסינים עושים את זה עם אסירים שלהם, יש להם אסירים, לא חבל, זה חלקי חילוף. אז אם אתה מזמין משהו, מוציאים אסיר, מורידים לו את הכבד, מורידים לו את הריאה, מורידים לו פה. וגם אם תיקלע למקומות כאלה, אתה יכול להיות חטוף, ויכניסו אותך בהרדמה למלון, ינתחו אותך, יורידו לך עבר מסוים, יתפרו אותך, ישאירו אותך, ביי ביי, לקחו את העבר והלכו, ככה זה עובד. העולם מושחת. זה עשיו וישמעאל, פרא אדם, ככה זה עובד. מה הם עשו לנו בשביעי לאוקטובר? מבאר צרור המור, תמנע הוריש הצבא לבן של העמלק, לעולם תנצור איבה לזרעו של אברהם, יצחק ויעקב שלא קיבלו אותי לעם ישראל. לעולם. טוב, נשאלת השאלה, אם זאת הייתה צבא, למה עמלק הגיע רק אחרי יציאת ישראל ממצרים? איזה איפוק, מאות שנים, במצרים היו 210 שנה. למה הוא התאפק עד אז? מה עם הצבא של אמא? מבאר החזקוני, כאשר שלח עשיו את אליפז להרוג את יעקב, שכנע אותו יעקב, אל תהרוג אותי, קח את כל הרכוש שלי, ועני חשוב כמת. אז במקום להרוג אותי פיזית, יש לי דין של מת. קח את כל הרכוש. חזר אליפז הביתה, שאל אותו עשיו, מה עשית? סיפר לו. עשיו כעס מאוד, השאיפה שלו הייתה להרוג את יעקב אחיו ממש. זה לא הספיק לו לרשע, שהוא יהיה חשוב כמת. עמד עשיו ושלח את הנכד, את עמלק הבן של אליפז. לך תהרוג את יעקב. והשביע אותו על כך.
כששמעה תמנע את השבועה, הזהירה את עמלק, תיזהר, אל תהרוג את יעקב עכשיו. למה? יש חוב תלוי ועומד על זרעו של אברהם, ועבדום ועינו אותם. הם צריכים זרעו של אברהם לרדת לגלות, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ואם אתה תהרוג עכשיו את יעקב, זה ייפול עליך, כי אתה תישאר הזרע של אברהם. אז אל תעשה את זה עכשיו. תחכה עד שתיגמר הגזירה, ורק אחרי זה תבוא להרוג אותם, כדי שאתה לא תיפול במקומם בעינוי והשעבוד. במדרש מבואר, גם עשיו נהג כך. כתוב בפסוק, ויקח עשיו את נשיו, כשהוא נפגש עם יעקב, ואת כל נפשות ביתו, וילך אל ארץ. למה הוא עזב את כנען? משיב הפסוק, כי היה רכושם רב משבט יחדיו. יעקב חזר עם עדרים, 600,000 עדרים, עשיר אדיר, חוזר מלבן. וגם עשיו עשיר גדול, ושהם יהיו שניהם במקום אחד, לא יהיה מספיק מרעה לכולם. אבל מוסיף המדרש, היו עוד 2 טעמים, לא רק הטעם הזה. אחד זה מפני הבושה, כיוון שכולם מזרעו של עשיו ממזרים. והדבר השני זה השטר חוב של ועבדום ועינו אותם. גם עשיו, סבא של עמלק, פחד משעבוד מצרים. אותו עמלק שהוא ממזר בן ממזרת, הלך לקיים את הצוואה של הסבא עשיו ושל האמא תמנע, ורץ להרוג את בני ישראל מיד כשהם יצאו ממצרים. במדרש נאמר שהלך עמלק למצרים אצל בלעם ואמר לו, אתה חכם גדול ובקיא בכשפים, עוץ לי עצה להילחם בישראל. מי שנועץ בך מצליח. סיפר לו עמלק שכעס גדול יש לו על עם ישראל, על מה שהם עשו למצרים, אחרי שהמצרים עשו להם כל כך הרבה טובות. ואם למצרים הם עשו כך, על אחת כמה וכמה שיעשו לכל העולם. המצרים עשו לנו כל כך הרבה טובות. את התינוקות ליאור, את הילדים לתוך הלבנים, לשחוט ילדים, נוחבות בדם שלהם, למרוח את פרעה מהצרעת, שעבוד, עינוי, ממש, זה לא השתנה. אמר לו בלעם, צא ולחם בהם, כיוון שאתה מזרע אברהם גם, ואין איש יכול ללחם בהם מלבדך. הלך עמלק לכל העמים, אמר להם, בואו ותעזרו לי ללחם בישראל. אמרו לו, אנחנו לא יכולים עליהם. פרעה שהיה מלך כה גדול, ומצרים אימפריה, עבדו מפניהם. אף אחד תיפול עליהם אימתה ופחד. לא יכולים להקים קואליציה נגד ישראל. שמעו עמים ירגזו, חיל אחז יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום. אלי מואב יוחזמו רעד, נמוגו כל יושבי כנען. כולם רועדים מפחד. אבל הרשע הזה עמלק קם והעיז להילחם בישראל. תדעו לכם, כל המלחמות מאז
ועד היום, כל השואות, כל הפוגרומים, הכל בגלל עמלק. אם הוא לא היה מעיז לעשות את מה שהוא עשה, אף אומה בעולם לא הייתה מעיזה להילחם איתנו אחרי ששמעו מה קרה למצרים, לא העיזו. זה הכל בגלל עמלק. במדרש תנחומא מסבירים למה זה דומה. יש אמבטיה רותחת, אף אחד לא מעיז להיכנס, מים רותחים. בא עמלק, קופץ לתוך האמבטיה, הוא נכבה, אבל הוא קרר אותה בפני האחרים. אפשר, הנה, הוא נכנס בעם ישראל, לא משנה שהוא הפסיד בסוף, אבל אפשר. אתם רואים, אלה עשו הנוח'בות מה שעשו, קיבלו מכה גדולה בעזה, פרקו שם כמעט הכל, וזה לא מפריע להם, הם ממשיכים, וכל אחד אומר, כתוב בפסוק, ורשעים קים נגרש, השקט לא יוכל. אתם יודעים מה זה אומר? הים יש גלים, הגל אומר עכשיו אני שוטף, זהו, מתפרץ לחוף ושוטף, צונמי, מגיע לחוף, רפש, וחוזר בחזרה. בא הגל השני, אומר אני, לוקח עוד תנופה, אני אשטוף את העולם, ומגיע לחוף, עוד פעם, חוזר. הרשעים קים נגרש, כמו שהים נגרש, כל פעם מתגרש מהחוף, חושב שהוא יוכל, ככה הרשעים לא מפסיקים לבוא נגד ישראל. רואים שלא מצליחים אלפי שנים, כבר למעלה מ3,300 שנה, לא מצליחים. בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל הם לא מפסיקים, כל זה מכוח מי? עמלק הרשע. אתם יודעים מה היה המרחק בינינו ביציאתנו ממצרים לעמלק? 400 פרסה, 1,600 קילומטר, וזה לא היה עם מכוניות, אוטובוסים, מסוקים, זה להתקדם על סוסים במקרה הטוב, וחמורים במקרה הפחות טוב, והשאר רגלי. 1,600 קילומטר. הוא בא מהשנאה, מהצוואה של האמא ושל הסבא. אתם יודעים כמה הם היו? מי יודע את המספר כמה היו עמלק שבאו להילחם בישראל? בספר הישר שכתב רבנו תם, 18 מיליון חיילים עמלקים, וכולם מחשבים. עם גדול. חסב הם הרבה. חסב אתם רואים גם היום הם הרבה מאוד. אותה מלחמה כנגד עמלק לא הייתה מלחמה רגילה. זה להילחם נגד כשפים ונגד מזלות. בירושלמי כתוב שעמלק היה מכשף, ולקח חיילים שנולדו באותו יום. כל 18 מיליון נולדו באותו יום. לא באותה שנה, באותו יום. זה יכול להיות בכמה שנים. וכיוון שהוא ידע שלא במהרה אדם נופל ביום הולדתו, כי מזלו פוקד אותו באותו יום לטובה. מה עשה משה רבנו? משה רבנו ענה לו כאיוולתו.
נלחם גם הוא עם עמלק במזלות. אתה בא לי עם כשפים, אני בא עם המזלות. כתוב בירושלמי ובתנחומה, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. ידי משה היו אמונה עד בוא השמש. מה העניין של הידיים לשמש? ללמד אותנו שלא רק יהושע העמיד את השמש בגבעון, אלא גם משה העמיד את השמש לערבב את המזלות. מה זה עד בוא השמש? עד השקיעה. שמש ידע מבואו, לאן הוא בא כשהוא שוקע. במדרש אגדה נאמר שמשה אמר ליהושע, בחר לנו אנשים. איזה אנשים נבחרו? בחרו רק אנשים שנולדו באדר שני. למה? כל המזלות הם רק ל12 חודשים. באדר ב' הוא לא מכלל המזלות. אז אין השפעה של המזלות על מי שלא נולד תחת מזל. למה עמלק מסכן את נפשו למות? למה המטרה שלו להרוג את ישראל? למה לפלסטינים יש אמנה להרוג את כל העם היהודי? לא לחמאס רק, גם לאבו מאזן, לפלסטינים, לכולם יש. למה לאיראן יש? הם אומרים להשמיד את העם היהודי. למה? למה? אלה משורש עמלק. תקשיבו טוב. הזוהר הקדוש והמדרש מסבירים לנו, לעמלק הייתה מלחמה גדולה לא רק נגד ישראל. הם נלחמו גם נגד הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. קודם המלחמה עשה עמלק מעשה מוזר ביותר. עמלק לקח את העורלות של בני ישראל וזרק אותם כלפי השמיים, והיה אומר, לך אשר בחרת. אתה בחרת בעם הזה, שמת להם חותם ברית, לך אשר בחרת. מי היה במלחמת יום כיפור? אין פה? בגזרה הצפונית הסורים היו לוקחים את החיילים שהם הרגו, חותכים להם ושמים להם בפה. בדיוק כמו עמלק. ככה עשו גם בנוח'בות. עכשיו, ב7 באוקטובר, והם צועקים אללהו אכבר, והם נלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. למה? בלעם הרי רצה להרוג את עם ישראל בשביל לקבל כסף מבלק. הקדוש ברוך הוא אומר לו, טמבל, אני אתן לך להרוג את הבנים שלי, בני בכורי ישראל, אני אתן לך להרוג אותם? אתה נתתי לך להיות נביא, אתה משתמש בזה בשביל לעשות נגדי? מי שנלחם בישראל נלחם נגד הקדוש ברוך הוא בבבת עינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא למצרים? 10 מכות במכת בכורות, להראות אל תיגעו בבנים שלי, בני בכורי ישראל, שלח את עמי ויעבדוני. בא עמלק אומר לא, מצפצף, אני נלחם נגדך. היום זה עובד אותו דבר. הם עובדים ללוציפר, זה השטן. והבונים החופשיים ממגדל בבל
שהקימו מגדל נגד השם, עד היום זה ממשיך. להילחם נגד השם. כל הפרוגרס בארצות הברית ובישראל, לשנות את המינים, זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה לא קובע שיש בן ובת, זכר ונקבה, אין דבר כזה. אנחנו מחליטים, אם אני רוצה להיות זכר אני אהיה זכר, עוד חצי שעה אני אהיה גברת. אל תקבע לי. בא טראמפ עכשיו ואומר אין יותר, אין. מפרק את כל הדיפ סטייט בארצות הברית. אין. יש לי חידוש בשבילכם. היה מלך אחד, קראו לו סנחריב. הוא נלחם בכל העולם וכבש צבאות עד שהוא בא לארץ ישראל לכבוש את המעוז האחרון ירושלים. הוא הגיע עם צבא של 370 מיליון. זה היה צריך להיות גוג ומגוג, וחזקיה המלך שהיה בתוך ירושלים היה צריך להיות המשיח. ואם זה היה נגמר כמו שצריך, הייתה גאולה לעולם. חזקיה היה צדיק גדול, והוא דאג תוך 3 שנים לקראת המלחמה שכולם ילמדו תורה, וכולם ידעו תורה מקטן ועד גדול, תוך 3 שנים. וכשבא סנחריב, הקדוש ברוך הוא הרג את כל הצבאות, על ידי שהוא שמיע עליהם שירת המלאכים, והם נפלו פגרים מתים. אתם יודעים מה זה 370 מיליון מתים בלילה אחד? קמים בבוקר, זה היה ליל הסדר, קמים בבוקר, מסתכלים על החומה, שטיח פרסי. וואי וואי וואי. ולמה לא היה גואל חזקיה המלך? כי הוא לא אמר שירה. במקום להודות ולהלל לשם על הנס הגדול, הוא לא אמר, הוא נפסל מלהיות משיח. אז זאת אומרת, רואים שבאים אומות העולם ורוצים לפגוע בעם ישראל. מה היה הפטנט של סנחריב? איך הוא כבש את העולם? הוא החליף מקומות. לקח נגיד מי שהיה באנגליה, העביר אותו לאוסטרליה. מי שהיה באוסטרליה, לגרינלנד. מי שהיה שם, לטורקיה. הוא ערבב את כל האומות שלא יהיו חזקים, כי כל אחד חזק בארצו. טראמפ, גימטריה סנחריב. דונלד, עם הכולל, המלך. המלך סנחריב. מה הוא עושה? עזה, גארויס. אין, אתם לא תהיו פה, זה שייך עכשיו לנו לאמריקאים. ישראל יגמרו שם את הניקיון, ואני בא פה לעשות נדל"ן. יש לי ג'רלד קושנר, יש לי חתן שהוא מבין בנדל"ן. אנחנו נעשה פה מגדלים יותר מדובאי. פלא פלאות, חכו, יש הפתעות עוד עם הטראמפ הזה. בכל אופן, עמלק בא להילחם נגד הקדוש ברוך הוא, לא רק ישראל. והיה לוקח את העורלות וזורק כלפי מעלה ואומר, הלך אשר בחרת. כולם פחדו להילחם בישראל, או בגלל הפחד ממש, כי הם ראו מה השם יכול לעשות, או מתאוות השררה. לא רוצים להפסיד, אדם יכול להפסיד את המלכות ככה. בלעם שהיה נביא של האומות, מה אמר בפרשת בלק? ראשית גויים עמלק,
ואחריתו עדי עובד. הזוהר הקדוש שואל, איך ראשית גויים עמלק? היו לפניו הרבה עמים. אלא כשיצאו ישראל ממצרים, העולם רעד. תיפול עליהם אימתה ופחד. היחידי שלא פחד, עמלק. כתוב עליו, ולא ירא אלוהים. הראשון שבא להילחם עם ישראל, מלחמה נגד הקדוש ברוך הוא. כשנלחמים בישראל, לא נלחמים נגד העם רק, נגד השם יתברך. לפיכך מה יהיה סופו? אחריתו עדי עובד, כי מחו אמחה את זכר עמלק. נשאלת השאלה, למה נבחר יהושע להילחם בעמלק? אמרו חכמים זיכרונם לברכה, יבוא יהושע בנו של יוסף, שיוסף אמר את האלוהים אני ירא, וילחם נגד עמלק שנאמר בו לא ירא אלוהים. יבוא הירא וילחם במי שאינו ירא. הוא עמד בניסיון גדול יוסף, צדיק גדול, לא נכשל באשת פוטיפר, כי הוא אמר לה את האלוהים אני ירא, ועמד בקדושה שלו, והוא יכול להילחם במי שמזלזל בקדושה הזאת של ברית קודש. אחרי שהקדוש ברוך הוא בעצמו נלחם במצרים והרג אומה שלמה, שאלה פשוטה, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה מלחמה בעמלק כמו במצרים? למה ציווה את ישראל שהם בעצמם ילחמו ויכניעו את עמלק, ושהם ימחו את זכר עמלק? למה? מה הבעיה? כמו שעשית במצרים, בוא נתפטר בהם ונגמור את הסיפור. המלחמה נגד עמלק הייתה 3 פעמים כבר. פעם ראשונה על ידי יהושע, לפני קבלת התורה, הוא בא אליהם ברפידים ונלחם בהם, לפני קבלת התורה. פעם שנייה, הייתה מלחמה של שאול שנלחם נגד עמלק ונגד אגג, מלך עמלק. זה לפני שבנו את בית המקדש הראשון. המלחמה השלישית הייתה על ידי מרדכי ואסתר, שנלחמו נגד המן האגגי שהיה משורש עמלק. זה היה קודם בניין בית שני. אז 3 המלחמות היו לפני קדושות גדולות לעם ישראל. מתן תורה, בית ראשון ששכינה שורה בו, ובית שני. למה זה? אמר רבי יהושע בן לוי בשם רבי אלכסנדראי, כתוב אחד אומר, תמחה את זכר עמלק. כתוב אחר אומר, מחו אמחה את זכר עמלק. מי ימחה? ישראל או השם? כל פסוק אומר משהו אחר. אלא עד שהוא לא פשט את ידו בכיסא, מחו תמחה. מוטל עלינו ישראל למחות את זכר עמלק. כל מקום שיש עמלקי אנחנו מצווים להורגו. אז זה היה על ידי יהושע, זה היה על ידי שאול המלך, וזה היה על ידי מרדכי ואסתר. אבל בשעה שהוא פשט את ידו בכיסא, הקדוש ברוך הוא בעצמו ימחה אותו. עד שהוא פשט ידו בכיסא, אנחנו מצווים. מרגע שהוא פשט ידו בכיסא, הקדוש ברוך הוא יעשה. כי יד על כס יה, מלחמה לשם בעמלק. מה כתוב? כי יד על כס, לא כיסא, כס.
כס, חסר א'. יא זה חצי השם. חצי השם. להשלים את השם צריך להוסיף ו' וה', שם השם מלא. כל זה חסר. הכיסא חסר והשם חסר עד שימחה שמו. מה זה הכיסא? כתוב שעמלק שלח ידו בכיסא. מה זה הכיסא? מי יודע מה זה הכיסא? מה? תשובה יפה. תשובה יפה. למד לשונך לומר, איני יודע. או זה אתם יודעים. איני יודע, אתם יודעים. יפה מאוד. הכיסא זה בית המקדש. הוא פשט את ידו בכיסא. הוא החריב את ירושלים, שעליה נאמר בירמיהו הנביא ג' י"ז. בעת ההיא יקראו לירושלים כיסא אדוני. כתוב שהשם בחר בירושלים, היווה למושב לו. מה זה היווה? א', ו' וה'. קח את האלף, תוסיף לכס, נהיה כיסא. קח את הו' וה', תוסיף ליוד והה, נהיה שם השם. מתי הקדוש ברוך הוא יוכל לשבת שוב בירושלים? כשיהיה הכיסא והשם שלם. בעת ההיא יקראו לירושלים כיסא השם. באותו זמן ימחה השם את זכרו של עמלק. מקשה בן איש חי. בגמרא בסנהדרין מבואר שקודם נצטוו ישראל להמליך עליהם מלך. אחר כך הצטוו להילחם בעמלק, ורק בסוף יבנו את בית המקדש. מלך, עמלק, בית המקדש. למה הציווי למחות את עמלק קודם שבונים את בית המקדש? ומה זה שייך להרוג אותו קודם לפני השראת שכינה? וכשהקדוש ברוך הוא אומר כי מחו אמחה, זה היה כבר הרבה לפני בית ראשון, עוד לפני זה נאמר. אלא מבאר הבן איש חי ואומר, תתבוננו בפסוק הקודם, ויבוא עמלק ויילחם. על מה הוא בא להילחם? מה קרה שפתאום הוא בא? כתוב על נסותם את אדוני לאמור, היש אדוני בקרבנו עם עין. וואי וואי וואי. מהפסוק הזה לומדים שזה היה בזמן שהיו ענני כבוד במדבר. זה כמו שבית המקדש בנוי, כי בענני כבוד שכינה שורה, ובבית המקדש שכינה שורה. וכשהקדוש ברוך הוא משרה שכינה בתוך עם ישראל בגלוי, בזמן שהיה ענני כבוד, ובזמן שבית המקדש קיים, שמו של הקדוש ברוך הוא מתגדל בעיני העולם, כי כולם רואים ששכינה שורה בישראל, 10 ניסים נעשו במקדש, כל העולם משתומם ממה שהוא שומע ורואה בירושלים. אבל כשעם ישראל שאלו, היש אדוני בקרבנו? וואי וואי וואי, מיד בא עמלק, כי עמלק הוא שורש הכפירה. אז הוא שומע שיש כפירה, הוא בא. מתי הנוח'בות באו? אחרי ראש השנה ביום כיפור, שהשמאלנים עשו את כל ההפגנות, ובית המשפט החליט שלא יהיה תפילה ברבים, בהפרדה. נכנסו לבתי כנסת עם בגדי ים. כופרים. קיבלנו את זה ביום כיפור, מלחמת יום כיפור,
אחרי כוחי ועוצם ידי של 6 הימים. אמרנו שזה חמאס מורתע, כי אנחנו כאלה מאיימים, הם לא יכולים עלינו. וקיבלנו את מה שקיבלנו, לא צריך את השם, אנחנו, יש לנו צבא, ואנחנו, מי יכול עלינו? ובאו עם טנדרים וטוסטוסים ועם קביים, ונכנסו ושללו שלל ורצחו ואנסו ועשו שעות, והלכו וחזרו והביאו וזה וזה וזה. נלחמנו בעזה 1.4 שנה. הכרענו את החמאס? לא. מה אומר הקדוש ברוך הוא? יש לכם F-35, יש לכם פצצות גדולות חכמות, יש לכם כיפת ברזל, יש לכם הרבה ברזלים. אבל בואו אני אראה לכם משהו. סוריה נכבשה תוך 11 יום עם טנדרים גם כן, בלי ירייה אחת. כבשו מדינה שלמה עם הקצב מדמשק. אני מחליט אם מדינה תכבש, אם לא, עם יריות, בלי יריות, עם הרוגים, בלי הרוגים. אני קובע. מלחמות אני עשיתי. אף אחד לא עושה מלחמות, רק אני. אם תשמעו לי, אז השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. הנה, סוריה אתם עשיתם משהו? כלום. הביאו לכם אותו על מגש. מי עשה את זה? אתם? לא. אתם פחדתם בזמנו להזיז אוהל של החיזבאללה בשטח שלכם. הצבא גדול, לא ידע מה לעשות עם זה. כן, אבל בלית ברירה הכנסתי אתכם למצב הזה, ואתם נלחמים, ועוד לא גומרים, עוד זה לא נגמר. עכשיו יש לנו בדרך טורקיה ומצרים. גם מצרים מתכוננת למלחמה כבר 10 שנים. צוברת נשק והכל, והכינה את סיני ועשתה שמה פירים תת-קרקעיים למסעיות והכל. אין לכם מושג לקראת מה הולכים. כל זה היה יומן. אם לא נתעשת לפי מה שאני אסביר עכשיו, אז תתכוננו למלחמות גדולות ממש, עם צבאות, שיש בהם גם מטוסים, ויש בהם, במלחמת יום כיפור הם הפילו לנו 10 מטוסים, מעל הראש שלי נפלו. זאת אומרת, לא גמרנו כלום, והביטחון שנוסך בעם ביבי, וההבטחות של טראמפ, זה לא תלוי בהם, רק למעלה. אם תשמעו לי בסוף מה שאני אומר לכם על פי התורה, יש סיכוי שלא נצטרך להילחם בכלל, והקדוש ברוך הוא יטפל בשאר. לנו יש משימה קלה מאוד, תכף נבין מה היא, קלה מאוד. בנפש החיים הוא מסביר, כי יד על כסיה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אין השם שלם ואין הכיסא שלם. הכיסא, אמרנו, זה בית המקדש, המקום להפיץ תורה, קדושה ואמונה בעולם. שלמות העם תלויה ועומדת. מתי? תקשיבו טוב. שלמות העם תלויה ועומדת, מתי? שאנחנו אומרים קדיש. תקשיבו טוב.
אנחנו מקדשים שם שמיים בשעה שאנחנו עונים קדיש. מה זה הקדיש? כתוב בנביא יחזקאל שתהיה בסוף מלחמת גוג ומגוג, ואז המשיח ילחם באומות העולם, ואחר כך ויצא השם ונלחם בגויים ההם, ואז תהיה גאולה. אבל ימותו 2/3 מהעולם, שזה אומר כ6 מיליארד. תקשיבו טוב. כתוב בנביא, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. מתי? בגוג ומגוג. שכל אומות העולם, 70 אומות העולם יבואו להילחם נגדנו, יגידו שאנחנו הסיבה לכל הצרות בעולם, ואנחנו נעמוד לבד עם הקדוש ברוך הוא. באותה שעה יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, ואז ידעו כל העולם ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד, כולם יכירו את השם. שימו לב מה אנחנו אומרים, יתגדל ויתקדש שמי רבה. מה זה שמי רבה? שמו הגדול. מה זה שמו הגדול? לא יוד וה' אלא שם המלא, יוד וה' וו' וה'. באותו זמן יתגדל, כבר לא יהיה כי יד על כסיה. אז אנחנו מבקשים בקדיש יתגדל ויתקדש שמו הגדול. ואחר כך מה אנחנו אומרים? יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. מה צריך להתכוון פה שאומרים? יהא שמי. מה זה שמי? שם יוד ה'. איך כותבים שמי? שין מם יוד ה'. יהא שם יוד ה' רבה. מה זה רבה? גדול, המלא. לעלם ולעלמי עלמיה בעולמות 4, הביע, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז יש שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, וצריך להתכוון פה שימחה את זכר עמלק ויהיה שמו וכיסאו שלם. אם אנחנו מתכוונים לזה שאנחנו כבר רוצים שיתגלה שמו הגדול בכל העולמות כולם, בזה אנחנו יכולים להכריע את עמלק. תקשיבו טוב, שלמות השם, מתי יהיה השם שלם? שלמות השם תלויה ועומדת בעם ישראל, זה תלוי בנו. בשעה שאומרים יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה ב4 העולמות, ואנחנו רוצים שיגדל ויתרומם שמו של הקדוש ברוך הוא, באמירה הזאת אנחנו משלימים את שם השם. זה החלק שלנו בשביל שתבוא הגאולה. ולמה זה לא קורה? אנחנו אומרים, נכון אתה אומר? אז למה לא בא? כי יש הרבה יותר שמחללים את שם השם. מחללים שבת, עוברים עבירות, לא מתפללים, לא מברכים, לא. אז כנגד החילול לא מספיק עדיין הקידוש, וממילא זה נדחה כל הזמן. אבל אם היינו אומרים בבת אחת, כמו שאומרים, ראיתם, חלק שחזרו מהשבי קיבלו עליהם שבת. צריך היה להגיע עד למנהרות של עזה בשביל להבין שמשתלם וכדאי לשמור שבת.
לא יותר טוב, אתם יודעים שאני נכנס הביתה, אני שם מטבע צדקה. ואני אומר, ולא נפקד ממנו איש. זה שאני נכנס הביתה ושום נפש מבני משפחתי לא נפקד ולא נחסר, אני מודה לשם. אתם יודעים מאיפה למדתי את זה? מעשה באחד שחלם חלום, הוא לא ידע שהוא חולם חלום, אבל בחלום הוא חולם שחטפו לו את הבת ולקחו אותה לעזה. וכל מה שאתם שומעים היום שקורה, ככה הוא חולם בחלום שזה התרחש ברצינות. ופתאום הוא התעורר והוא בסלון, והבת שלו נמצאת והכל בסדר. מה הוא אומר? ברוך השם, ברוך השם, הבת שלי פה לא קרה לה כלום, זה היה רק חלום. אבל אלה שחטפו אותם זה לא היה חלום, זה אפילו בחלום לא חלמו שיהיה כזה דבר. אז לא כדאי שאנחנו נודה לשם על זה שלא חטפו ולא נהרגו בתאונות דרכים ולא קיבלו מחלות ולא נפטרו. לא כדאי להודות לו מראש? מה, צריך להיות עד שאחרי שמגיעים למנהרות ולכל זה, רק אז להודות? צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל רגע ורגע שאנחנו חיים, על כל רגע. כל הנשמה תהלליה, על כל נשימה ונשימה. תשאלו חולה אסתמה, מה זה כל נשימה ונשימה? אנחנו נושמים ברוך השם, מודים על כל נשימה ונשימה? לא. בכל אופן, אם היינו מקפידים להלל את השם ולקדש את שמו בקדיש, היינו מוחים את זכר עמלק. אבל לצערנו זה עדיין לא. כתוב, ויחלוש יהושע. מפרש רש"י, שציווה הקדוש ברוך הוא לא להרוג את כולם, אלא להחליש אותם. אז הרג את הגיבורים שבהם והשאיר את החלשים. למה הקדוש ברוך הוא לא ציווה להכרית אותם לגמרי? למה בימי מרדכי ואסתר הרגו רק 75,000 עמלקים? למה לא הרגו את כולם? אומר האלשיך הקדוש, עמלק הוא שורש הכפירה. המלאך שלו זה הסמך מם, השטן בכבודו ובעצמו, היצר הרע. וכיוון שאנחנו בעוונות מחזקים את כוחו, אין הקדוש ברוך הוא מפיל אותו למעננו. אתם תפילו אותו, אתם מחזקים אותו, בשביל זה הוא בא עליכם. מכוח מה יש להם רשות לפגוע בנו? כי אנחנו פוגעים בכבודו של הקדוש ברוך הוא. אז שולחים לנו את הכלב הזה שהוא יטפל בנו. ראיה לדבר, יעקב אבינו, אחרי שהוא ניצח את השר של עשיו, עדיין הותיר בו צלקת. למה? נקע לו את כף הירך. למה? כי מצא בו אבק של עבירה. הוא נשא שתי אחיות. על פי התורה אסור לשאת שתי אחיות. אמנם יעקב אבינו עוד לא קיבל את התורה, הוא לא היה מצווה, אבל האבות קיימו את התורה מדעתם, ובחוץ לארץ הם לא קיימו את כל המצוות, ויש לזה סיבות גם למה לא. עם כל זה למקטרג אין בעיה למצוא איזה סיבה למסיבה. זה היה מספיק בשביל להשאיר לו צלקת. אז אתה רואה שאפילו יעקב אבינו שהוא רגל במרכבה, אם יש משהו לא בסדר, יש כוח לסמך מהם, לשטן, לקטרג. אז אנחנו, שאנחנו מלאים עוונות, לא יכולים למחות את זרע עמלק כל זמן שיש עדיין כפירה בעולם.
לכן יהושע, שמואל ומרדכי ואסתר לא כילו לגמרי את זרע עמלק. רק כשעמלק הוסיף חטא על פשע והחריב את בית המקדש, אז נכנס הקדוש ברוך הוא לתמונה ואמר מחו אמחה אני בעצמי את זכר עמלק. מתי? מחו בעולם הזה, אמחה לעולם הבא. מדור דור, מהעולם הזה לעולם הבא. אנחנו מגיעים לסיום עכשיו. עכשיו נבין מה שאמרו חכמים בגמרא בסוטה מ"ט. כתוב בעקבתא דמשיחא חוצפה יסגי, תגדל החוצפה. יש דור יותר חצוף מהדור הזה. ופני הדור כפני הכלב. מי זה הכלב? מה זה קשור לדור של משיח? מתבאר מדברי רש"י. רש"י מביא משל ונמשל. כשעם ישראל אמרו היש אדוני בקרבנו, בא כלב ונושך. מי זה? עמלק. עמלק זה הכלב. מבואר בזוהר הקדוש שעמלק נמשל לכלב. למה קוראים לו עמלק? כי זה עם שהוא ילקק את הדם של עם ישראל. עם ילקק את הדם של ישראל. כלב רע. מתי יבוא משיח? בדור שכולו חוצפה. בדור שיהיו עזי פנים כעמלק. בחציפות נגד בורא עולם. כל מה שתיארתי בהתחלת הדרשה על מה שעושים הפרוגרס והכל, זה הכל נגד השם. מוסיף הזוהר הקדוש חידוש עצום. פני הדור כפני הכלב. גם הערב רב בישראל הם ישלטו בדור האחרון. מה שאתם רואים עכשיו זה שלטון הערב רב. הם לא רוצים מדינה יהודית, מדינת כל אזרחיה, ולכן רוצים שתהיה מדינה פלסטינית, שלא יהיה שלטון של יהודים פה בארץ. אלה ערב רב. לכן הם מכנים את אלה שמאמינים בשם משיחיים, משיחיסטים, ומלגלגים עליהם, ויוצאים נגד המתנחלים שהם דתיים וכו', ולא נותנים להם להתקדם בצבא. למה? כאילו הם פוחדים שישתמשו בנשק נגדם, וכל מיני תיאוריות של ערב רב. הם ישלטו, אומר הגאון מווילנה, והם הכי קשים מכל האויבים של ישראל. למה? כי הערב רב, הוא אומר, יהיה בסוף כמו הקליפה של החיטה. הם דבוקים בנו, הם מאיתנו, והם צמודים לקמח. גרגיר של חיטה, להפריד את הקליפה שצמודה לקמח בפנים, זה הכי קשה. יש מוץ, יש מורסן, יש תבן, זה בסדר, קל, אפשר להוציא עם כמה חבטות, זה יוצא. אבל את הקליפה מהקמח, הם מעורבים בנו, זה הבעיה. ומה הם אומרים? אתם לא אחים שלנו. יש מלכות יהודה ויש מלכות תל אביב. אתם לא אחים שלנו. לא. אנחנו רוצים מרי אזרחי, אנחנו לא רוצים שום דבר, נוציא מפה את הכסף, נוציא מפה את כל ההייטק, נוציא מפה את הכל, בלעדינו אתם לא קיימים. וואי וואי וואי, איזה חוצפה, איזה חוצפה. אתם רק תעשו אצלנו ספונג'ה. אתם לא ראויים לממשלה, אתם לא ראויים למנהיגות, אתם לא ראויים לכלום. אנחנו קובעים. תכף תחשף הרשימה של אפשטיין. ואז תראו את ההוא עם הצעיף,
וואי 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 וואי. וואי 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 וואי. איי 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 איי. מוסיף הזוהר הקדוש, פני הדור כפני הכלב. בדור האחרון נשלטו בארץ ישראל הערב רב. והחוש מעיד, בארץ ישראל זה המקום היחידי שנלחמים בדת. ברוסיה היה פעם, היום אפשר ללמוד, להתפלל, הכל. הרב הראשי של רוסיה חבר של פוטין, אין שום בעיה, בכל העולם נותנים, אתה דתי, דת, מכבדים, רק פה לא. פה נלחמים בדת. אפילו במדינות קומוניסטיות אפשר לקיים תורה ומצוות, ורק פה מצרים את הצעדים. זה הקרב האחרון של הקדושה נגד הטומאה, והוא בעיר הבירה בארץ ישראל. זה הסיבה שעינינו רואות מלחמה של ממש על גיור, לגייר גיור חפיף דליל, על לימודי תורה, סנקציות למי שלומד תורה, כל מי שלומד להתגייס וכן הלאה, להחליט שחייבים ללמוד ליבה בתרבות הגויים, ורוצים לשנות את האופי היהודי של המדינה בארץ ישראל. מי שולט בארץ הקודש? התשקורת, בית המשפט, וכל השאר שאתם שומעים כל היום. הם הערב רב. ולכן בדורו של משיח, דווקא בארץ הקודש, אותו הכלבה בישה יהין לפצות פה נגד הקדוש והיקר לנו, כנגד בורא עולם. הרמטכ"ל ניגש לחייל שכתוב לו על הפאץ' משיח, וקורע לו את זה. אין משיח פה בצבא. אין לכתוב בסד או בעזרת השם בטופס צה"לי, וינטר, תעוף מפה. אתה אמרת קריאה בשם השם צבאות שאתה יוצא להילחם, לא בצבאנו, צא החוצה. וככה זה עובד. שלב אחרי שלב, לעקור את השם. מה? מניחים תפילין בתל אביב לאנשים, להעיף אותם. ישיבה שקיימת עשרות שנים, לזרוק אותם. להתפלל בהפרדה, חס ושלום. אבל ערבים, בטח. ערבים זה דת מכובדת. אבל יהדות זה משיחיסטים. מה זה? מה זה? זה הערב רב. זה המלחמה של הטומאה בקדושה. לכן המלחמה האחרונה היא דווקא נגד עמלק. מה היה תפקידו? לקרר. אשר קרך בדרך. לקרר מהאמונה. הכל לעשות לקרר את האמונה. משבחים את הפלסטינים, משבחים את סינואר, עושים סרטים עליו, בכאן 11 עושים כל מיני דברים. מה זה? מה זה? מה זה? הרבה דוגמאות, אני לא רוצה לעשות את ההרצאה בשביל זה, אבל רק נתן זריקות להזכיר למי שמבין. באחרית הימים אנחנו נזכה בעזרת השם. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים. מפרש הגאון מווילנה, הקדוש ברוך הוא עד עכשיו רק משל בגויים, לא מלך. כי מלך צריך להמליך אותו. אנחנו אומרים בראש השנה נמליכך מלך. אנחנו מקבלים עלינו את הקדוש ברוך הוא כמלך. הם לא. הם לא. זה רק שיש להם צרות הם אומרים אוי מיי גאד, אוי מיי גאד. כאילו אוי מה אתה עושה, אוי מיי גאד. אבל
הם לא ממליכים אותו לקבל עליהם עול מלכות שמיים, רק אנחנו. אז לכן הוא מושל בגויים, אבל בסוף תהיה לשם המלוכה. זה מה שאנחנו אומרים בשמע ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו. בינתיים עד עכשיו הוא רק אלוהינו, אבל עוד מעט יהיה אדוני אחד על כל העולם כולו. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. זה יהיה עוד מעט. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שמו אחד שלם. והכל אם אנחנו נמחה את זכר עמלק בקדיש. תדעו מה להתכוון ותייחלו לזה, וככל שנגביר את הדברים ככה נמהר את הגאולה במהרה בימינו, אמן ואמן. כן, אם יש שאלות אני מוכן לענות. כמה שאלות? בבקשה, יש שם בחורה שרוצה לשאול. תכף. תרימי את היד. רק ברכה, כבוד הרב, אם אפשר. מה השם? שרה בת ציוויה. שרה בת ציוויה, תזכי למילוי משאלות ליבך לטובה. אמן, תודה רבה. כן, הנה, רגע, תן לו, רגע, מיקרופון, שנייה. בוא. שלום כבוד הרב, שלום. ערב טוב. איך הרב מקשר בין עמלק למוסלמים? זה מה שאני לא הבנתי פה, הכל ברור ויפה. גם בין המוסלמים יש עמלקים, להתערב הם התערבבו בהרבה מקומות. אבל כל מי שמעשיו כמעשה עמלק, זה נקרא עמלקי. אז זה לא קשור לדת. לא, לעמלק אין דת. עמלק הוא כופר. עכשיו, לפי הקוראן, עם ישראל הוא עם הנבחר. נכון הרב. אז איך הם עושים? כבוד הרב אמר שהוא בא מעשיו, עשיו זה נוצרים. נכון. ואיך אנחנו הבנו שעכשיו עמלק מנוצרים. נכון. אז איך אנחנו, המוסלמים האלה שהם עמלקים בשבילנו עכשיו. אמרתי שהם מתערבבים, כמו אצלנו. אמרתי, ערב רב מישראל. זאת אומרת נפשות הערב רב שהיו פעם, יכולות להתערב בתוך אנשים כמו גלגולים. זה נקרא ערב רב. מה עשו ערב רב? את העגל. אתה יודע שיש יישוב בצפון שכל שנה הם עושים טקס לעגל, מרימים עגל מזהב ועושים תהלוכות והכל. תכתוב בגוגל. חזק. בעין הוד, מקום שנקרא עין הוד, כל שנה טקס לעגל. ישראלים, יהודים. אז מה זה? זאת אומרת, כל מי שעושה מעשה כפירה הוא משורש עמלק. תודה רב, חזק וברוך. כן, תן לו שמה. הרב, אפשר בבקשה ברכה? תזכה לכל מילי דמיטב מהרה. תן לבחור פה עם הכיפה הלבנה, כן. שלום כבוד הרב. שלום. רציתי ברכה לשמירת שבת. תזכה לשמור את השבת והיא תשמור עליך. אמן. הנה פה, אתה רוצה ציצית בו מתוק, בבקשה. תברך. ברוך, שהחיינו. ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ברוך תהיה.
כן. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו. רגע, יש שבירה של פלאפון, ביעור הכפירה. פטיש. וביערת רע מקרבך. קדימה, נו. נו, איפה פטיש? הנה. תן לו לראות. יהיה לך קשה, רד לחול. כן. כן. הריני מכוון לקיים מצוות ובערת הרע מקרבך. חזק וברוך. לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו